את האונייה. עוד אחד. אבל אין זה. הנה. יו, קרוב. וואו, הנה עוד אחד. עלינו. הנה עוד אחד שמה. ברוך השם, הנה עוד אחד. יו, תראה שתיים. וואו. שלוש. מעלינו. וואו, כמה. השם ישמור. וואי. יו, מעלינו, תראה. וואו. שלא יפלו האלה. לא חלקים. שלא יפלו עלינו. ממש מעלינו. וואו. תראה את האונייה, כולם נכנסו עכשיו. וואו. מה זה? עוד פיצוצים בלי זה? לא יודע. מה נעשה? נדוג או לא?